את מכירה את זה שאת מסתכלת במראה בבוקר ומרגישה שמשהו לא בדיוק מסתדח? וזה לא שאת לא יפה, פשוט משהו לא נראה את. זה משפיע על כל דבר בחיים שלך. את מציינת את עצמך רק מזוויות מסוימות, תמיד מאותה זווית ותמיד מאותו צד, וכשבכל זאת את בתמונות, את עוברת על אחת בוחרת רק את אלה שיצאת בהן טוב, ועדיין משתמשת בפילטרים. וזה לא רק זה, זה משפיע על הביטחון שלך בכל דבר, גם כשאת יוצאת לדייטים, גם כשאת נפגשת עם חברים, וגם כשאת בעבודה שלך. את פשוט מרגישה שכולם רואים את הפאקים שלך, ואת מתה לתקן אותם. תחשבי על זה רגע, מתי בפעם האחרונה הרגשת שאת נראית כמו שאת באמת רוצה לראות? אז את מתחילה לחשוב לעצמך, אולי אני אעשה הזרקות, אולי אני אעשה בוטוקס, אבל מיד מגיע הפחד. מה אם אני אצא מוזרקת? מה אם אנשים ישימו לב שעשיתי וזה לא יצא טבעי? אז את תוכל את זה חודש, שנה, שנתיים, ובינתיים ההרגשה הזאת לא עוזבת אותך. הפחד מלראות מוזרקת משאיר אותך עם אותה תחושה לא מרוצה כל בוקר. את מרגישה שאת מתמודדת עם מראה שלא משקף את מי שאת באמת. גם אני הייתי בדיוק שם, ונאלצתי לעבור מסע של 7 ייעוצים שונים ב7 קליניקות שונות. בכל מקום אמרו לי, את צריכה להזריק פה, את צריכה למלא שם, אבל אף אחד לא שאל אותי מה אני רוצה להרגיש באמת. מה מפריע לי? הרגשתי שלא באמת רואים אותי, שרואים אותי בתור עוד מזרק, והכי הפחיד אותי שלא ידעתי אפילו לדמיין איך אני הולכת לראות אחרי הטיפול. פשוט אמרו לי, שמחי עלינו. ואז באחת הקליניקות הבנתי שאין לי ברירה, שהכל אותו דבר. הרגשתי שאני צריכה לעזור את האומץ הזה ופשוט לאמר על זה, למרות שלא היה לי שום ביטחון במקום הזה. כשעמדתי שם בתור לקוחה הבנתי משהו חשוב. את הפער הענקי בין מה שהיה חסר לי כלקוחה לבין מה שהייתי צריכה באמת לקבל בשביל להרגיש בטוחה בתהליך. הבעיה לא הייתה בטיפול עצמו, הבעיה הייתה שאף אחד לא נתן לי את הוודאות ואת הביטחון שהייתי צריכה. אז החלטתי להרים את הכפפה ולעשות את זה אחרת. אז אם עוד לא הכרנו, נעים מאוד. אני שני חורי וכבר עזרתי למעל לעשרות נשים להשיג את התוצאות שהם רצו בעזרת פיסולי פנים. המטרה שלי זה פשוט להדגיש את היופי הטבעי שלך ולגרום לך ללכת כל בוקר בביטחון. בתור אחת שבאמת הייתה שם וחוותה את אותו דבר כמו שאת, אני יודעת ממש להביא אותך מהשלב של החשש ועד לשלב שאת כבר אחרי התוצאה ועם ביטחון C. בדיוק בשביל זה פיתחתי נוסחה שמבטיחה תוצאה טבעית בכל פעם שתגרום לך להרגיש בטוחה בתהליך. וזה בנוי מכמה שלבים. בשלב הראשון יש שיחת התאמה, שבה אני מקשיבה לך ומבינה לעומק מה מפריע לך כשאת מסתכלת במראה. איך זה משפיע לך ביום יום, בדייטים, בעבודה, מול חברות, ואיך באמת היית רוצה להרגיש. כי בסוף, אם לא הבנתי מה את רוצה, איך אני יכולה לעזור לך לקבל את זה? בשלב השני יש לנו את יחס הזהב. זה בעצם חוק מתמטי שקובע מה נחשב לפרופורציה המושלמת. החוק המתמטי הזה מופיע בכל הפנים היפות בעולם. אני ממש רואה את הפרופורציות שלך ויודעת בדיוק מה לשפר. בשלב השלישי יש לנו את ההדמיה. זה החלק שבו נשים אומרות לי, וואו, את לא מבינה איך זה הרגיע אותי. אני ממש בונה לך הדמיה מותאמת אישית. את רואה את התוצאה עוד לפני שאנחנו בכלל נוגעות במזרק. כי ברגע שאת רואה את עצמך בהדמיה ואת מחייכת, את יודעת שהתוצאה יוצאת טבעית. ואת יודעת שאף אחד אפילו לא ישים לב שהזרקת משהו. אבל כולם יגידו לך שאת נראית מוארת. הנה מה שאף קליניקה לא מספרת לך. מה קורה שהם מטפלים רק באזור אחד, לדוגמה שפתיים? אנחנו בעצם לא שומרים על האיזון עם שאר הפנים. השפתיים הופכות לבולטות מדי, הסנטר נשאר שטוח, והלסת לא מוגדרת, והכל נראה לא מאוזן. התוצאה מראה מוזרק. שינינו את היחסים ואת הפרופורציות של הפנים, ולא הסתכלנו בכלל על התמונה הכוללת. וזה לא שהטיפול לא טוב, זה הגישה שהיא לא נכונה. קחי דוגמה על לקוחה שלי, שהגיעה עם מראה עשוי ומוזרק מקליניקה אחרת. ממש יכולים לראות בתמונה שהשפתיים שלה בולטות לבחוץ, הסנטר שלה פחוס, ואין לה קו לסת מוגדר. וזה ממש יצר לה מראה שהוא ברווזי ומראה שהוא עשוי. אם אני רואה בחורה כזאת ברחוב, לי זה ברור שהיא עשתה הזרקות. היא הגיעה אליי וניסינו להבין איך אפשר לאזן יותר את המראה שלה. בלבד זה שהיא צריכה להעמיס את החומר, הסתכלתי רגע על התמונה הכוללת, והבנתי שחסר לי הגדרה של קווי המתאר ולהוציא קצת את הסנטר לבחוץ, בשביל שיהיה לנו איזון מושלם בין הפנים. וככה זה יוצא אחרי שעושים את זה נכון ומסתכלים על התמונה הכוללת. אם הייתי עושה לה רק שפתיים, הפנים היו נראות לא מאוזנות, והתוצאה, ממש הדגשנו את היופי הטבעי שלה. זה בדיוק ההבדל בין הזרקות רגילות לבין פיסול פנים. תראי לדוגמה את השינוי של אמילי. אמילי הגיעה אליי ואמרה לי אני אחרי לידות, אחרי הריון, ואני מרגישה שהפנים שלי לא מאוזנות, אני מרגישה קצת אפילו שמנה. תעזרי לי להרגיש רעננה יותר ויותר צעירה. בהתחלה היא רצתה רק שפתיים. אם היינו עושים לה רק שפתיים, היא הייתה נראית מוזרקת.
מה שעשינו זה פשוט הגדרנו לה את קו הלסת מחדש, סידרנו את שיקי העיניים, קמטי הנזולביאל, שפתיים. בטיפול של אמילי בסך הכל עשינו 6 מזרקים וזה נראה כל כך טבעי. היא סיפרה לי אפילו שבעלה לא שם לב וגם החברים בעבודה שלה לא הבינו מה היא עשתה, פשוט אמרו לה, וואו, את נראית מוארת. וזה לדוגמה השינוי של קריסטינה. היא בת 26 בסך הכל והיא אמרה לי שאני מרגישה סקנה, אני מרגישה חיוורת. אחרי שעשיתי לה אבחון הבנתי בדיוק מה היא צריכה בשביל שהיא תרגיש הרבה יותר רעננה וצעירה בכל בוקר. בסך הכל השתמשנו ב8 מזרקים, והיום כשהיא קמה בבוקר היא קמה מבסוטה, היא לא דואגת, היא אפילו אומרת לי שאני נצאת מהבית בלי איפור. פעם היא הייתה שופטת את עצמה בתמונות והייתה פוחדת לעשות פרצוף כועס שלא יראו את הקמטים שלה, והיום היא אומרת לי שאני יש לי הרבה יותר ביטחון וזה כבר לא מנהל אותי הסריטות שלי. וזאת טלי שלנו, היא בעצם מגיעה אליי אחרי שהיא שנים רצתה לעשות שינוי. היא כבר בת 62 והיא בדקה על המון אופציות לעשות שינויים, היא כבר אפילו חשבה לעשות ניתוח מתיחת פנים וכמעט שילמה על זה איזה 20,000 שקל. אמרו לה שהזרקות זה לא מה שיעזור לפנים שלה, אבל אני ברגע שראיתי אותה הבנתי שיש לי את הפתרון בשבילה. אחרי שהיא יצאה ממני היא הייתה נראית צעירה ב10 שנים וגם הרגישה צעירה יותר ב10 שנים. ואני זוכרת שבסוף הטיפול מרוב שהיא התרגשה גם ירד לה דמעות של אושר בעיניים והיא אמרה לי שאני תודה שהחזרת לי את החיוך לפנים. אתם יכולים ממש לראות כמה תוצאה טבעית גם עם 9 מזרקים. וכמובן שהסנדלר לא הולך יחף, הכל בסוף התחיל מזה. זה השינוי שלי. אני שנים רציתי להרגיש הרבה יותר שלמה עם עצמי. תמיד באמת שהייתי מסתכלת במראה, הייתי רואה את הפאקים הקטנים האלה, ורק אם הייתי מתקנת את זה, ורק אם הייתי מתקנת את זה, אז הייתי מרגישה יפה יותר. הדבר שהכי הפחיד אותי זה לראות לא טבעית ושזה לא ישדר את האופי שלי, כי בעיניי לראות מוזרקת זה קצת מראה שהוא זול. וגם תמיד היו אומרים לי, את יפה, את לא צריכה, תיזהרי, את תהרסי את הפנים שלך. בדיעבד, וואלה, מזל שלא הקשבתי, כי החיים שלי היום נראים אחרת. אני היום מרגישה הרבה יותר יפה, הרבה יותר נשית, הרבה יותר מסודרת. אני אוהבת שהם מסתכלים עליי, אני לא מרגישה כמו פעם שרואים את הפאקים שלי ואת מה שמפריע לי. והאמת אני אגיד לכם, שעם כמה שפחדתי שזה לא יוצא טבעי, כבר באותו יום שהטיפול, אני עשיתי 7 מזרקים. ואתם ממש יכולים לראות שגם 7 מזרקים זה נראה טבעי. עם השיטה שלי את לא רק תראי שינוי במראה, אלא תרגישי שינוי פנימי. תרגישי חופשייה להיות מי שאת באמת, בלי פחדים. השיטה שלי נולדה מתוך הבנה של הכאב שלך. אני יודעת איך אני יכולה לגרום לך להרגיש, וזה מה שאנחנו הולכות לעשות בשביל שתקבלי את זה. שיחת התאמה של 30 דקות שבה אנחנו באמת נבין איך אני יכולה לעזור לך, הדמיה מתקדמת שתראי את עצמך עוד לפני שאת עושה את הטיפול, וטיפול שמותאם אישית אלייך לפי יחס הזהב. אני רוצה להגיד לך משהו, השיחות שלי מוגבלות, אני מקבלת רק מספר מצומצם של נשים בחודש, בשביל לשמור את זה כמה שיותר אישי, אותנטי ומדויק. אני לא רוצה שתחכי אפילו יום עם התחושה הזאת. תלחצי ממש כאן על הכפתור ותשאירי פרטים, ובואי נבנה לך את הפנים שתמיד רצית, בצורה הכי טבעית שיש, ואנחנו כבר נתראה בקליניקה.